שוטטתי בכל מיני עולמות. ממש לפני התשובה נכנסתי לעולם ההודי קצת, יוגה, מדיטציות, עניינים. זה חלק מתהליך ארוך, אבל היה איזה בר מצווה, שבת בראשית, של איזה קרוב משפחה. הלכתי לבית כנסת. ישבתי שם בבית כנסת, כולי עטוף בכל מיני שלים הודים ושמות של עבודה זרה. והתחילו לקרוא בתורה. אני מקשיב, אני שומע בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ, עניינים, ואדם וחווה, ונחשים, ובלגנים, וזה. ואני בשוק. אני אומר, וואו, איזה סיפור מדהים. אף פעם לא קראתי את זה. אז אני לא יודע בדיוק איך הגעתי להחלטה, אבל חזרתי מהבית כנסת, כשכולי נפעם מהפרשה, ואמרתי, וואלה, קראתי ספרים מהדת הזאת ומהדת הזאת, מהעניין הזה ואת זה לא קראתי, כאילו, לא... למדתי בבית ספר, מי זוכר את זה. והחלטתי להתחיל לקרוא פרשת שבוע. עכשיו, הגעתי הביתה, הוצאתי תנ"ך, הסתכלתי עליו ונכנסתי ללחץ. איך אני אקרא את הספר הזה? זה ארוך, זה אותיות קטנות. אז לא זוכר, אחותי או אבא שלי אמרו לי, אפשר כל שבת לקרוא חלק. וכאילו, נכנסתי לקטע של פרשת שבוע, וזהו, התחלתי לקרוא פרשות שבוע. כל שבת. זה היה הנקודה, כאילו, שבה התחלתי להיכנס לעולם התורה, כאילו. כשעוד אני לגמרי לא בכיוון, אבל תורה, מה רע לקרוא את הטקסט היפה, הקדום הזה, הנחמד הזה. טסתי לחוץ לארץ עם התנ"ך שאחותי קנתה לי, ובדבקות בלתי מובנת התחלתי לקרוא כל שבת פרשת שבוע עם ההפטרה שלה, כי בסוף היה רשימה של מה ההפטרות. כשאני על חוף ים, באיזה מקום אינדיאני לגמרי, ויום אחד החלטתי שאני מתחיל לשמור שבת. לפתע פתאום. מאז התחלתי לשמור שבת. היה מדהים. היה מדהים, עשיתי קידוש וזה, התקשרתי לארץ שהביאו לי טקסט של קידוש. עשיתי קידוש, מלא אינדיאנים ישבו איתי, והיה מדהים. הם חיכו לזה כל שבת, משפחה של אינדיאנים, כל שבת חיכו לקידוש שלי. היה חוויה מעניינת. עוד לא ידעתי הלכות, אבל התחלתי את המהלך. כשחזרתי לארץ, אז יותר נכנסתי, יותר לעניין של תפילות, ואת כל התהליך הזה, אבא שלי היה מאוד חולה. בעצם כשהוא נפטר, אז נאלצתי להגיד קדיש, אז הסבירו לי שצריך ללכת לבית כנסת וכו', אז התחלתי ללכת לבית כנסת, ושם כבר נפתח לי שהייתי הולך לשיעורים מדי פעם בבית כנסת, והסבירו לי איך מתפללים ומה זה, עד אז גיליתי שכאילו התפללתי לא טוב, כי הייתי מתפלל בבית לבד, והייתי מתפלל את ה-18, עד שהיה כתוב ברכת כהנים. ואני לא כהן. אז שם הפסקתי. שם הפסקתי, ואז אמרו לי, לא, יש עוד איזה קטע קטן אחרי זה. כל השמירת שבת שלי הייתה מאוד הדרגתית. אני לא התחלתי, אני בדינים, אני ישר. בהתחלה, כאילו, השמירת שבת הראשונה שלי שם בים, זה היה מה שאני יודע על יהדות, זה לא מדליקים אש ולא נוסעים באוטו. הייתי עדיין הולך לקנות דברים וזה, אבל לא... עכשיו, בגלל שכל התהליך היה מאוד הדרגתי, אז שבת למשל היה לי מאוד כיף, היה תענוג. הדבר שהכי היה קשה לי, אני זוכר בהתחלה, זה היה לשים ציצית. היה לי קשה. איזה חבדניק שהייתי מתפלל איתו, שהיה לו חנות לתשמישי קדושה, והוא אמר לי, בוא אני אביא לך ציצית. אמרתי לו, מה אתה צריך את זה? יש לי את השלים שלי וזה. הוא אומר לי, לא, זה משהו טוב וזה. השתכנעתי, הלכתי איתו, הוא הביא לי ציצית. אני זוכר, הלבשתי עליי את הציצית, והרגשתי טוב. אמר לי, לברך וזה. הרגשתי טוב, הלכתי איתה, ואז פתאום ראיתי איזה חבר המגיע מרחוק. ואני זוכר, כאילו, הכנסתי לאיזה מין מצוקה כזאת, מה אני עושה עכשיו? הוא יראה אותי עם ציצית, הוא יצחק עליי, וזה, מה אני הולך עם החוטים האלה, המוזרים האלה וזה. קיצור, אני מתבייש לספר, אבל
הורדתי אותה, קפלתי אותה, שמתי אותה בכיס, ומה המצב, אחי? הכל בסדר? אחרי שהוא הלך, שמתי אותה עליי, ואחרי זה ישבתי עם עצמי בלילה, אני זוכר, וקלטתי שזה לא זה, וזהו, מאז שמתי את הציצית בכיף. תראה, אני הבנתי עוד בתהליך שעשיתי, בתהליך ההודי שלי, אני הבנתי שהדרך היחידה אל החופש האמיתי היא דרך מחילות צרות. אי אפשר לצאת לחופש, אי אפשר לצאת מהכלא, אני בריקודי מהשער, זה לא עובד, כאילו אף אחד לא יפתח את השער, צריך לחפור מחילות צרות. מה זאת אומרת? כמו שעכשיו בן אדם רוצה להיות באיזה סיירת, הוא רוצה להיות בסיירת, עכשיו הוא צריך להתחיל מסע מפרך, כאילו, של עינויים ואימונים. אז אני הבנתי שכאילו בשביל הרעיון המקורי, לפני שחזרתי בתשובה, היה להיות לוחם כזה של חופש. אז הבנתי שבשביל להיות לוחם של חופש צריך לחפור מחילות, צריך לעבור דרך כאילו של אימונים שהם הרבה דברים מגבילים, אז כבר הבנתי את זה. אז כשחזרתי בתשובה זה היה לי יותר קל. בהתחלה זה עוד היה לי קשה, אבל בהתחלה זה היה לי יותר, כאילו בהתחלה זה היה לי, כן, בהתחלה זה היה קשה, אחר כך זה כבר נהיה, הבנתי שזאת הדרך, צריך לעבור את זה, כאילו, לא. הקידוש בג'ונגל שם, קידוש היה חזק, ותפילין. הייתה לי השתוקקות שם, שהייתי בג'ונגל, הייתה לי השתוקקות מטורפת להניח תפילין. לא יודע מאיפה זה בא, אין לי מושג. וכשהנחתי תפילין, זה היה לי, חזרתי לארץ, חיפשתי שם במקסיקו, לא מצאתי תפילין. חזרתי לארץ, אני זוכר, נכנסתי הביתה, ההורים שלי אפילו לא ידעו שאני חוזר, הייתי כמה חודשים מחוץ לארץ. פותח את הדלת, אהלן אבא, אהלן אמא, עם שניהם מסתכלים, לא יודעים מאיפה נפלתי להם. נכנסתי, תגידי, את יודעת איפה התפילין? שניהם מסתכלים, הילד השתגע, קודם נהיה אינדיאני, אחרי זה נהיה הודי, עכשיו הוא חפש את התפילין. הגעתי לתפילין, אני זוכר, הנחתי אותם. וואו. איזה כיף, ישבתי איזה 3 שעות ככה עם התפילין, זה היה חזק. אני מאוד שמח היום, מאוד מחובר לעצמי. אני רואה אנשים שקשה להם נורא, אני רוצה לעזור להם, כאילו להבין שכאילו התורה והמצוות זה הדבר הכי מתוק, הכי נפלא. צריך להיות בחדווה עילאית כל הזמן. וכל מי שלא נמצא שם, אז אני ליבי אליו, אני אומר לו, אחי, נתנו לך לאכול משהו לא טוב. אם כואב לך הבטן, נתנו לך לאכול משהו לא טוב. צריך לאכול את היהדות ככה בכיף, זה צריך להיות תענוג.